כגוף באבן רגלך, על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין, כבי חשק ואפלת נהו, אסגה בהו כי ידע שמי, יקראני ונהו, אמו אנוכי וצרח, על עצהו וחבדהו. גדעוני שלי, האהוב שלי, לא מאמינה באיזה סיטואציה אני נמצאת. איך אפשר לקבור אדם גדול כמוך? איזה אישיות הייתה לך? איזה בעל אוהב, מפנק, מתחשב היית? איזה אבא מסור היית לילדים המתוקים שלנו? הלב מסרב להאמין והדמעות סולגות. איזה עבודה גדולה. צר לי עליך, אחי גדעון, נעמת לי מאוד. אחי הצעיר, המתוק והאהוב גדעון, אנחנו מלווים אותך היום למנוחת עולמים. החוסר והחלל ממש לא נתפסים. אני יכול ממש לדמיין אותך כרגע, מסתכל עלינו מהשמיים, עם החיוך התמידי והחצי מבויה שלך. לא מבין על מה כל המהומה. גדעון, מחמד נפשנו. השם ממך גיבור החיל, אמר המלאך לגדעון המקראי. אתה היית גיבור חיל, מסרת נפשך להגנת ישראל מיד צער הבא עליהם, ובהווייתך היית יהודי צדיק שהשם עמו בליבו ובכל הליכותיו. אנחנו נמצאים בתקופה שהיינו שפויים ומפולגים וקרועים. הגיע הזמן לשים את הכל בצד, להתאחד במשימה הגדולה, להביא את האור ולהכניע את הרשע. וגדעון, שכמו שאמרנו, לא רמה ליבו ולא גבו עיניו ולא ילך בגדולות ממנו, עם האישיות התורמית שלו, אנחנו נחלך גם את הנכדים שלנו לאורו ולזכרו. גדעון, אם תקעו לך רגבי הפרה של הארץ הטובה והקשה שרהבת.